אחד הניסיונות הקשים ביותר של הדור שלנו זה הלשון הרע והמחלוקת. היצר הרע שיודע שהגאולה הולכת ומתקרבת, גם יודע שכדי למנוע את הגאולה או להרחיק אותה, אז שהוא מכניס בתוכנו כעסים, הקפדות, שמביאים אותנו להרבות בדיבורים לא טובים על בני אדם אחרים, על לפעמים זה על צדיקים, לפעמים זה לא על צדיקים, וזה גורם למחלוקת בתוך עם ישראל. לכן, מי שרוצה לזכות שיהיה בין אלה שמקרבים את הגאולה, ומלא גם הגאולה הפרטית שלו, תתחיל להעיר בתוכו, זה על ידי שאדם נזהר ונשמר מאוד מלשון הרע, אין לדבר ואין לקבל לשון הרע, ואין לנו שום עניין לתקן את העולם על ידי מלחמות ועל ידי מחלוקות ומריבות. אדרבה, נזכור תמיד, כל מחלוקת לא מקרבת את הגאולה ולא מתקנת את העולם. נהפוך הוא, הורסת מאוד. לכן, כל אדם, כתוב בזוהר הקדוש, כל אדם חכם ומבין בדעתו, יעשה הכל כדי להתרחק מכל נקודה של מחלוקת ולשון הרע. אנחנו לא צריכים לדבר על אף אחד, אדרבה. רבנו אומר, ואם אתה רואה דבר לא טוב ביהודי, מה אתה הולך לדבר על זה? תתפלל עליו שיזכה לחזור בתשובה. אולי אתה צודק, אולי באמת יש לו נקודה לא טובה, אולי באמת הוא לא מתנהג בסדר. אומר רבנו, חפש בו, תזכור שהוא יהודי, תחפש בו את הנשמה האלוקית שבו, ועל ידי זה באמת תאיר בו את הנשמה האלוקית. לכן אחד הניסיונות הגדולים ביותר, אחד העבודות החשובות ביותר, זה להפוך את ההקפדה ואת הדיבור שבא בעקבותיה, שזה הכל לשון הרע והוצאת שם רע ורכילות ומחלוקת, להפוך את זה להסתכלות אחרת לגמרי. להתחיל לחפש בכל יהודי, אפילו במי שרחוק, אפילו מי שטועה, אפילו מי שמתנהג באמת לא בסדר. להתפלל עליו, שיזכה לחזור בתשובה, לזכור שהוא יהודי, ולכל יהודי יש נקודה טובה, לכל יהודי יש נשמה אלוקית, ועל ידי זה שאנחנו מחפשים בכל יהודי את הנקודה הטובה, אומר רבנו, על ידי זה אנחנו באמת מחזירים אותו בתשובה. הרבי צדיק בספר שנקרא פרי צדיק אומר, כיצד משיח יביא את הגאולה? על ידי שימצא בכל יהודי נקודה טובה ולימוד זכות, אפילו הרחוקים ביותר ואפילו הבעייתיים ביותר שבאמת לא מתנהגים בסדר. אומר רבי צדוק, משיח יכול להסתכל ולמצוא את הנקודה הטובה ביהודי הרחוק ביותר, ועל ידי הראייה הזאת הוא יביא את הגאולה.